מטופלים יקרים, זה עתה עברתם השתלת קוצב, ואנחנו מקווים שאתם מרגישים טוב. בסרטון הזה נעבור איתכם על מספר הנחיות שחשוב שתדעו על מנת לחיות בבריאות ובבטיחות עם הקוצב שלכם. ביום שלאחר ההשתלה, יבדוק צוות המרפאה את הקוצב לוודא שהכל קשורה. לאחר אישור מהרופא, תשוחררו לביתכם למנוחה. במידה ויהיה צורך, תתבקשו להישאר להשגחה. בשלושת הימים שלאחר הניתוח, אין להרטיב את אזור הניתוח. מומלץ לבדוד חום פעם ביום ולהודיע לצוות המרפאה במידה והחום עולה מעל 38 מעלות. ביום הרביעי לאחר ההשתלה, יש להסיר באופן עצמאי את חבישת הניתוח, לרחוץ את פצע הניתוח בעדינות עם סבון ומים לפחות פעם אחת. אין צורך לחבוש את החתך. מיום זה ניתן להתקלח כרגיל. מטופלים יקרים, יש לפנות לטיפול מיידי במידה ולאחר ביצוע ההשתלה מופיע אחד מהתסמינים הבאים. חזרה של התופעות אשר הביאו אתכם להשתלת הקוצב, עליית חום גוף מעל 38 מעלות, הופעת נפיחות, אודם, דימום או הפרשה באזור הניתוח, תחושת חולשה, סחרחורת, התעלפות או דפיקות לב איטיות או מהירות, קוצר נשימה, הופעת נפיחות או בצקת ביד שבסמוך להושתל הקוצב או הופעת שיוקים דחופים. לאחר כשבועיים מיום הניתוח, תוזמנו לביקור במרפאת הקוצבים, לבדיקת המכשיר ולהוצאת תפרים או סיכות. במידה ויש לכם שאלות, זהו זמן טוב לשאול אותן. בביקור זה תקבלו גם כרטיס אישי עם פרטיכם ופרטי הקוצב. מומלץ לשמור את הכרטיס באופן קבוע בארנקכם. שימו לב, לכל ביקור יש להגיע עם טופס התחייבות המתאים להזמנה שנשלחה אליכם. נהגיעו מוכנים על מנת להימנע מעיכוב במתן הטיפול ומהמתנה ארוכה. כשלושה חודשים לאחר ההשתלה, תוזמנו לביקור שגרתי במרפאה. הביקורים הבאים יהיו פעם בשמונה חודשים או לפי הנחיית רופא. מטופלים יקרים, ישנם מספר דברים שחשוב לדעת לגבי תקופת ההחלמה. ניתן ללכת ולהסתובב כאוות נפשכם. רצוי להניע את הכתף הסמוכה למקום השתלת הקוצב בצורה עדינה. יש להימנע במשך כשבועיים מנסיעת משקל כבד. לאחר מכן, לאט ובהדרגה, תוך חודש, יש לחזור לפעילות שגרתית. אין מניעה מקיום יחסי מין לאחר תקופת ההחלמה הראשונה. אכלו כרגיל, אין קשר בין מזון לבין פעילות הקוצב. נטילת תרופות, בהתאם להוראות הרופא. מומלץ לא לנהוג בשבוע הראשון. לאחר מכן, ניתן לחזור ולנהוג בתנאי שאתם חשים בטוב ובטוחים. אם אתם עוסקים בפעילות אקסטרים, יש להיוועץ ברופא בטרם חזרה לפעילות זו. יש להימנע מכניסה למים ציבוריים במשך חודש, עד החלמת החתך. ישנם מספר דברים חשובים שטוב לדעת בכל הקשור לחיי שגרה עם קוצב. יש להימנע משהייה באזורים בהם קיימים שדות אלקטרומגנטיים. במקומות בהם יש שערי מגנט, ניתן לעבור דרכם, אך אין להתעכב מתחתיהם. יש לעדכן לפני כל טיפול כי אינכם מושתלי קוצב או דפיברילטור. בדיקות MRI יש לבצע רק לאחר התייעצות עם רופא. בכל הנוגע לטיסות, אין מניעה מטיסה לאחר השתלת קוצב. מומלץ לבדוק באתר החברה המייצרת את הקוצב שבגופכם, היכן המרפאות בהן ניתן לקבל טיפול במידת הצורך ביעד אליו אתם מתכננים להגיע. אורך חיי סוללת הקוצב שונה מאחד למשנהו ותלוי בעיקר בכמות העבודה שהמכשיר נדרש לבצע. אורך חיי הסוללה נבדק בבדיקות המעקב השגרתיות במרפאת קוצבים. מטופלים יקרים, הצוות הרפואי מאחל לכם בריאות שלמה והחלמה מהירה.